שלנו הכי שזעזע של המחסור השני שאחרים ביניהם שרות מלוכן אחד ואלוהינו אלוהי רסינו שיבונו וסמיק ותמיר ביומנו ושמחלקנו וסייל הסחר התגענו ונזכן לשמי רב ובואו ולסלם לך מלכות ריאס ופרקות וכל משיחי ויחד ולמלך ונוכל את כל בית הסוד ועגור ובמן קורבים ולמיין Amen. Видел однако и шли, и дева могу быть. ובידת לכו ולייחדכו ויאבה את השמך וברכתו עדינו שמע ישראל עדינו יאליכם אמס יצאים נוחם וכאן ויושר ונמון ואולי וחובי נחמד ונוי וני ורד ומסוק ומקובול וטיר יופי הדבר הזה עלינו למנבוא את אמץ תרינו את רשעסינו פדינו מצלינו מילם ושמח ורבון הידלים שלוש חסל ואיזה סביסין ועד ומיילבון God, we love my deed to the name of Shmiyah, the Lord. Thank you.